מה נסגר אתכם? אתם לא רוצים להרגיש טוב יותר? אז תלמדו לסחוב חקירה בשיטה של TI, ותעשו את זה, ממש כמוני. תכירו את TI, בית הספר לשחייה הגדול בעולם, שחושף מיליוני אנשים לשיטת לימוד שחייה, שאפשרה להם לסחוב חתירה למרחקים ולהיכנס לכושר בקלות ובמהירות. זה אומר שבפחות מחצי שעה, אתם תצליחו לשרוף יותר קלוריות מאשר באימון אינטנסיבי בחדר הכושר. השיטה הזאת מתאימה לכל גיל, לכל אחד ובכל רמת כושר, ומתחייבת להוציא אתכם שחייני חתירה למרחקים בתוך 10 מפגשים. אתם באמת רוצים שינוי מהותי בחיים? אז זה המקום להתחיל. פשוט תלחצו כאן למטה ותמצאו את הבריכה הקרובה אליכם.